אז שלום לכולם, מסורת כבר וכבוד גדול להשתתף בכנס הזה של מיטל עם מושב קבוע שלנו, ובעצם המושב התחיל כמושב, הייתי אומרת, משפחתי, משפחה מצומצמת של ראשי מרכזי ומשפחה מורחבת של אנשים שעוסקים בתחום ובעלי עניין, אנשים שיצרו שותפויות על פני נושאים ותחומי עניין בתחום של ההוראה האקדמית. אנשים שמביאים איתם ניסיון בהוראה, במחקר, וכמובן ניסיון ניהולי. כיוון שהזמן שלנו מאוד מאוד מוגבל, בחרתי להציג את המשפחה הזאת שנפגוש אותה היום. אלו הם הדוברים שמציגים את ראשי המרכזים בשמות שונים, ונוכל להתרשם מהפעילות שקיימת במרכזים השונים. הנושא שלנו זה תמורות בהוראה, בלמידה ובהערכה, הלכה למעשה בראי של ראשי מרכזי הוראה, ונוכל לראות פה דגמים שונים, נוכל לראות את החדשנות שקיימת. בעצם ראשי המרכזים כמובילי שינוי, גם אנשים מקצועיים, זה התחום שלהם, במחקר, אמרנו, בהוראה, קשרים בינלאומיים, ניהול, חדשנות, יזמות, שותפות, כל זה נראה היום. אני לא מתכוונת לעשות מה שבדרך כלל עושים, כל פעם להעלות את האנשים, אנחנו נאמר את שמם והם יעלו מיידית, זה באחר זה, אנחנו כבר הכנו את עצמנו, כי אנחנו רוצים להיות מדויקים בזמן ולתת את הזמן לעניין עצמו, לעבודה עצמה. אז נתחיל עם פרופ' רבקה ודמני, שהיא ראש צוות קידום ההוראה ולמידה במועצה להשכלה גבוהה, ונשמע את הרגולטור, וחשוב לנו מאוד בפורום שלנו הקשר עם הרגולטור, גם דוקטור ורדה גם ורדה, הקשר החשוב הזה איתה ועם רבקה, וכמובן לאחר מכן המשפחה שלנו, המשפחה של ראשי המרכזים. נתחיל עם פרופסור ליאת קישון. כן, הנה חדשנות, בשנת 2020 אוניברסיטת תל אביב בעצם מאחדת שלושה גופים שעסקו בתחום הזה, ויש לנו דיקנית של חדשנות בהוראה ולמידה, והיא תביא את הניסיון של תל אביב, אני חושבת שזה מאוד מעניין לשמוע. לאחר מכן דוקטור יוסי בר, שהוא ראש המרכז למצוינות בהוראה במכללה האקדמית גורדון. יוסי, מעבר להיותו שייך לגורדון, אנחנו יודעים שהוא עומד בראש מרכז ללמידה מטעויות, גם כן מרכז חדשני, אולי ייחודי, לא אולי, ייחודי, הייתי אומרת, בכלל בעולם, וכמובן שאין מישהו שלא מכיר את דוקטור יוסי בר, הוא מלווה הרבה מאוד מוסדות בהכשרת סגלי הוראה בתחומים שונים, פיתח בשנתיים האחרונות סדנאות יהודיות, ונשמע גם את יוסי לגבי בנושא של הכשרת מרצים בעת קורונה, האם מדובר בטלטלת עומק או אדווה קלה. לאחר מכן נפגוש את דוקטור נירית גביש מהמכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה. אנחנו כולנו מוכירים את אורט בראודה במשך שנים, עשייה שם מאוד מאוד מבורכת, וכמובן, רגע דקה, הרקטור שלי רוצה כנראה להתחבר, וככה. אז דיברתי על דוקטור נירית גביש, אנחנו מדברים על חינוך הנדסי, אנחנו מדברים על יזמות, ונשמח וכבוד לנו תמיד לשמוע את הנציגות של אורט בראודה. דוקטור איתמר שבתאי גם כן מלווה את, את הפורום הזה מראשיתו, אנחנו חוגגים אוטוטו 20 שנה, וגם הוא יביא את גם את הניסיון שלו בבינלאומיות, התחום שלו זה מערכות מידע ומערכות למידה מרחוק, ונשמע אותו בנושא של כיתות חכמות ומרחבי למידה היברידיים. לאחר מכן פרופסור פלמון, שהוא מעבר לאותו ראש מיטל, הוא ראש היהל, ראש המרכז לקידום ההוראה באוניברסיטה העברית. האוניברסיטה העברית הקימה את את יהל, את ראש את המרכז, דומני ב-2014, נכון? כן, 2012. כן, אוקיי. 2012, ומרתק לראות, אני כל פעם נהנית להיכנס לאתר ולראות,
וכל פעם שאומרים טכנופדגוג, לי יש צמרמורת בגוף, ותמיד אני הולכת לאתר של אהרון, כי שם אתה רואה שתחת קידום ההוראה, יש גם את הטכנולוגיה, יש את הפדגוגיה, יש את הטכנולוגיה, זה נמצא שם. זאת אומרת, היום לא צריך לדבר על זה כמילים שונות, זה יחד. כל מי שפדגוג מבין שאי אפשר לדבר על פדגוגיה בלי טכנולוגיה, וכמובן הטכנולוגיה אין לה מה לעשות ללא הפדגוגיה. אז אני חושבת שדווקא האתר החדשני הזה, יחסית של אהרון, בוודאי מבטא את ה... כפי שהוא בנה את המרכז שלו. ודברי הסיכום, אנחנו ניתן לדוקטור מנשה פיוטר חולקובסקי, שהוא מהמרכז האקדמי לב, וגם כאן אנחנו רואים את התרומה שלו כמי שהוביל תהליכי רוחב ארגוניים חדשניים במכון לב. אז אני חושבת שיהיה לנו מעניין. אז במקום לדבר ולהציג, אז הנה זאת המשפחה שלנו, ואנחנו ננסה לעמוד על הדברים הייחודיים, ואנחנו נתחיל עם הרגולטורית שלנו, רבקה, בבקשה. כן, אני איתכם ואני מדברת. אז בוקר טוב לכולם. באמת אני מאוד מאוד שמחה על בכלל על המפגשים שיש לי עם המשפחה המצומצמת שהצגת והמורחבת הקיימת כאן, כי כולנו משפחה אחת. ואני באמת ורדה ואני מובילות במל"ג את כל נושא קידום ההוראה, למידה והערכה, שלא כל כך היה ברור בעבר שזה על סדר היום, וזה באמת היום נמצא על סדר היום במל"ג, כמו מחקר ונושאים אחרים. אז אני אדבר על כישורי הוראה, למידה והערכה בעידן משתנה. משבר הקורונה שפרץ אילץ את כל המוסדות להשכלה גבוהה בישראל ובעולם, מרצים וסטודנטים, לעבור ללימודים מקוונים מלאים, במהירות וללא תכנון מראש. חברי הסגל נדרשו לשינוי מהותי בתכנון ובדרך ההוראה, אליהם התכוננו והתכוונו, ואילו הסטודנטים נדרשו לשינוי באופן למידתם והתנהגותם. שינויים אלו שהחלו עם פרוץ הקורונה, מהווים הזדמנות לתחילתה של הוראה חדשה, חשיבה ותכנון מחודשים לתהליכי ההוראה, הלמידה והערכה בקמפוס האקדמי, לתקופה שלאחר מגפת הקורונה, לעידן משתנה, לעידן של אי-ודאות. קיים הבדל ניכר בין למידה מקוונת בשעת חירום ולמידה מקוונת בעת שגרה, הדורשת תכנון מחדש של תוכניות הלימודים בכלל ושל הקורסים והסדנאות בפרט, כולל התייחסות מעמיקה להיבטים הדיסציפלינריים, הפדגוגיים והטכנופדגוגיים. תפקיד הקמפוס כפי שהכרנו בעבר, לפיו הסטודנט מגיע בקביעות לכיתה כדי לשמוע הרצאות פרונטליות מהמרצה, וכשאני אומרת פרונטליות אני מתכוונת גם לכל מה שקשור בהרצאות פרונטליות, הולך ומאבד מהרלוונטיות, ויש להידרש לכך ולמצוא את הייעוד החדש והאפקטיבי של הקמפוס בעת הזו. לדעתי, האתגר הגדול הוא להפוך את המוסדות להשכלה גבוהה לרלוונטיים, למתאימים יותר לצרכים האמיתיים של עידן זה. על הסטודנטים לראות בקמפוס מקום המתאים למימוש הידע והרעיונות שגיבשו בהיותם לומדים עצמאיים, מקום ליצירת פרויקטים אישיים עם אפשרות לשתף גם חוקרים וגם סטודנטים אחרים. אם כך, אני שואלת, מהם הכישורים, מהם כישורי הלמידה שיש לזמן לכל סטודנט סטודנטית בקמפוס האקדמי בעת הזו, שלאחר הקורונה. לדעתי, תנאי הכרחי וחשוב הוא, כי בעידן משתנה של אי-ודאות יש להכשיר את הסטודנטים להיות לומדים עצמאים. זה לא דבר מובן מאליו. אמנם הם עברו איזושהי התנסות, אבל יש להעמיק ולהעניק להם את האפשרות ולהכשיר אותם להיות לומדים עצמאים. כמו כן, יחד עם זה, יש לזמן לכל הסטודנטים, כמו גם
לסגל המרצים את הכישורים הבסיסיים החיוניים הבאים. כישורי חשיבה מעמיקה המהווים את היתרון היחסי של אנשים על פני מכונות, והם חשיבה עצמית וביקורתית, יצירתיות וחדשנות, יכולת פתרון בעיות ועוד. כישורים אלה נתפסים כחיוניים מאוד לצורכי המאה ה-21, ובמיוחד בסביבות של אי-ודאות. עלינו לעודד שיח פתוח, פתיחות למחלוקות ולגישות המבקשות לבחון ולערער על הקונצנזוס ועל המוסכמות. במאה ה-21 מגוון רחב של מטלות מתבצעות על ידי מכונות, מגמה שצפויה להתעצם. על כן נראה כי היתרון היחסי והמוחלט של אנשים תמון בכישורי היצירתיות והחדשנות, אותם קשה לשכפל. יצירתיות וחדשנות משיקות במידה רבה ליזמות, המתבטאת ביכולת הזיהוי של הזדמנויות בהן יש צורך בחדשנות לשם יצירת ערך ופיתוח של מיזמים המביאים את התמורות היצירתיות לידי ביטוי. יש להדגיש כי היכולת ליזמות נחשבת לחיונית במיוחד בשוק העבודה של המאה ה-21. על מנת לאפשר יצירתיות וחדשנות, יש צורך בשילוב בין גישות ויכולות אישיות של הפרט, הבנייה של תהליך עבודה המאפשר ליצירתיות לבוא לידי ביטוי, וסביבה התומכת בחדשנות תוך מתן אפשרות להתנסויות שאינן סטנדרטיות, ואף לכישלונות. אנחנו מביאים תמיד הצלחות, אנחנו צריכים להתמקד גם בכישלונות. אני חושבת שעלינו לזמן לכל הסטודנטים ולסגל המרצים, גם לאחר ההתנסות של השנה וחצי, בכל האמצעים הטכנולוגיים, גם כישורים טכנולוגיים הקשורים להתמצאות בטכנולוגיות חדישות ובסביבה דיגיטלית. ואני מתכוונת לניהול מידע וכישורים טכניים. ואפרט. בעידן המודרני המאופיין כעידן המידע, הכישור החיוני הוא יכולת ניהול מידע ואוריינות טכנולוגיות מידע ותקשורת ICT. אוריינות המידע נדרשת משום שבעידן המודרני הציבור הפך מצרכן פסיבי ומוגבל של מידע לצרכן אקטיבי היכול לעשות שימוש לצורכיו במאגרי מידע עצומים הזמינים ברשת, כולל ניתוחו וארגונו באופן שיטתי ונוח לשליפה ולעיבוד. רמה גבוהה של ניהול מידע נדרשת לשם סינון של מידע על סמך מידת הרלוונטיות שלו, מידת האמינות שלו ושל מקורותיו, ועל ביסוס שיקולים אתיים שונים, ולכן נכנס כל הנושא של פייק ניוז. בעידן המודרני, יכולת ניהול המידע מתבטאת גם בתחושת מסוגלות של איתור מקורות ידע נחוצים וערוצים יעילים כמענה לצורך בזמן אמיתי, יכולת להשתלב בקהילות ידע ויכולת לזהות קהילות רלוונטיות לצרכים קבועים ומזדמנים, וכן יכולת פיתוח נוכחות ברשתות חברתיות להרחבת מעגל החשיפה לאנשים וקבוצות. יש לציין כי מעבר לכישורים הפרקטיים, אוריינות טכנולוגיות מידע ותקשורת דורשת הבנה חברתית וגישה אתית ראויה. כשאנחנו מדברים על כישורים טכניים, שעקב כמובן השינויים הגבוהים הם דרושים לשוק העבודה, אני סוברת וגם המחקר מדבר על כך, כי הכישורים הנרכשים במאה ה-21 צריכים להיות כלליים ככל האפשר, ואני חוזרת, כלליים ככל האפשר, ולא כאלה הנסמכים על טכנולוגיות קיימות מסוימות. כי אני מוצאת סטודנטים שבאים ואומרים, בזה אני לא יכול להשתמש, כי אני מכיר רק את הכלי הזה. ואני חושבת שזו טעות גדולה מאוד, כי אנחנו באמת צריכים להסתמך על עקרונות
ולא על, כלומר לדבר על המקרו ולא על המיקרו. כמובן שצריך לתת דוגמאות ולהסתייע בטכנולוגיות מסוימות, אבל אנחנו צריכים להתעמק במקרו ולא במיקרו, כי בקמפוס החדש, ואני קוראת לו החדש במרכאות, כלומר הקמפוס לאחר תקופת הקורונה, על הלומד להיות בעל יכולת להשתמש בכלים טכנולוגיים כדי ליישם את מיומנויות המידע. עלינו לזמן לכל הסטודנטים ולכסגל המרצים גם כישורי חיים שקוראים להם רכים וקוראים להם גם חיוניים, בכוונה לכישורים רגשיים וחברתיים הנדרשים להתנהלות אישית ובין אישית בעולמנו המשתנה, והם שיתוף פעולה, תקשורת עם עמיתים, עבודת צוות, הכוונה עצמית, למידה לאורך החיים, מודעות אתית, מודעות תרבותית, גמישות ומהירות תגובה, וביתר פירוט. שוק העבודה המודרני מדגיש את הצורך בשיתוף פעולה ובעבודת צוות הדרושים להתמודדות עם מטלות מורכבות. בעבר, שיתוף פעולה אפקטיבי התבצע לרוב בין קבוצה של אנשים שנמצאו באינטראקציה ישירה ואפילו באותו מקום פיזי. לעומת זאת כיום, כידוע לנו, מניסיוננו בתקופת הקורונה, מגוון תהליכים יוצרים הזדמנויות לשיתופי פעולה עם אנשים הנמצאים במקומות מרוחקים. כך הגלובליזציה ותפוצתם של כלי תקשורת דיגיטליים פתחו עולם חדש של שיתופי פעולה. הזדמנויות לעבודה צוותית קבוצתית אפקטיבית דורשת פיתוח של יכולות קוגניטיביות במקביל לפיתוחן של יכולות חברתיות. היכולות הקוגניטיביות כוללות יכולות שפתיות גבוהות, כאשר שליטה בשפות זרות הופכת ונהיית להכרחית, כושר לניהול פרויקטים, חלוקה אפקטיבית של המשימות ולימוד אינטגרטיבי תוך ניצול מקסימלי של הידע והמשאבים הקוגניטיביים הקיימים בקבוצה. מבחינת יכולות חברתיות, עבודה קבוצתית אפקטיבית דורשת מהפרט יכולות תקשורתיות, יכולות לביטוי עצמי, כושר הצגה ושכנוע, התנהלות קבוצתית, כולל ניהול זמן. רבקה, סליחה, אבל חייבים לסיים, בסדר? תתחילי להתכנס. יש לי עוד שתי דקות ואני אסיים כי זה חשוב, אני חושבת. המאפיין את העידן החדש ככזה שבו אי הוודאות הולכת וגוברת, אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו על הלא נודע, להיות סטגלטנים ולהתקדם עם העולם המשתנה. השינויים התכופים כבר מתחילים להתבטא במאפייני שוק העבודה המודרני, ההולכים ומשתנים לעומת שוק העבודה המסורתי. גם מחקרים מראים ששוק העבודה הולך ונהיה גמיש, עובדים עוברים מקומות עבודה בקצב הולך וגובר, נוסף על כך תמורות ניכרות חלות וצפויות לחול במקצועות הקיימים, כאשר רבים מהם משתנים והופכים להיות יותר מוטי טכנולוגיה, בחלקם אף הולך ונעלם, עקב כך שאת מקום העובדים מאיישות מכונות. כלומר, בוגרי המערכת צריכים לרכוש כישורים ומקצועות חדשים לאורך חייהם, על מנת להמשיך ולהיות רלוונטיים לשוק העבודה. וכפי שכבר אמרנו, שכישורי הכוונה עצמית ולמידה לאורך השנים נגזרים מידע וממיומנויות שעל הלומדים לקבל ולהתנסות במהלך לימודיהם. אני חושבת שאנחנו צריכים להתייחס גם למודעות האתית, כי האתגרים האתיים וההתנהגותיים שהעידן המודרני מזמן מצריכים מהלומדים יכולות ומיומנויות לזיהוי עצמאי של סוגיות אתיות והתנהגותיות שעשויות להיות בעייתיות במישורים האתיים והחברתיים, כמו גם במישור החוקי. המודעות התרבותית צריכה להיות הרבה יותר מעמיקה, כי תהליכים של גלובליזציה ותפוצה בינלאומית של טכנולוגיות מידע יוצרים מצב בו שיתוף פעולה בינלאומי הופך ונהיה חיוני ולעיתים אף הכרחי.
כאמור, בעידן זה הלומד נדרש לידע נרחב בשפות ולכישורי תקשורת גבוהים, וידע תרבותי, היסטורי, גיאוגרפי וכלכלי, בדבר מגמות החלות במדינות ותרבויות שונות. מחקרים מצביעים כי המסגרת החברתית... אני עברת 8 דקות. אני לפי הסיפור שלי יש לי עוד חצי דקה, ואני מסיים את זה... 35 דקות, אוקיי. המשפט האחרון, אני מוכנה להפסיק, אבל חבל, אני חושבת. מחקרים מצביעים כי המסגרת החברתית, הכלכלית והתעסוקתית באוגר צפוי להיות וצפוי לחיות, צפויה להשתנות באופן ניכר. ולכן האתגר הוא להפוך את המוסדות להשכלה גבוהה לרלוונטיים, למתאימים יותר לצרכים האמיתיים של המאה ה-21. תודה רבה לכם. תודה רבה. יוסי, בבקשה. דוקטור יוסי בר, דיברנו. טוב, כן. בואו נראה. אני אעשה כרגע שייר סקרין. בוקר טוב, שלום לכולם. מרגע זה, 8 דקות. בבקשה. אני אבקש לענות על שאלה אחת מרכזית, אבל, רק שנייה, לפני שנתחיל, שאלות פתיחה מאוד מעניינות על רקע מה שקרה בחלק מהמוסדות. מוסד אקדמי הזמין את סגל המרצים לחזור לשגרה מיד לאחר פסח. הציג בפניהם את כל האפשרויות ואת כל התמיכה האפשרית. כמה לדעתכם באו ללמד במוסד האקדמי? מתוך המרצים, כמה באו? 0. אף אחד. יופי, השאלה היא כמה סטודנטים באו? אנחנו כרגע עוסקים במרצים. אוקיי. יפה, אבל זה מאוד מעניין. מרצים העדיפו לא להגיע. עוד שאלה, מוסד אקדמי אפשר לגורמי חוץ להגיע להשתלמויות פיזיות במכללה. האם המרצים העדיפו מפגשים פיזיים או מקוונים? 100% מהם העדיפו מפגשים מקוונים. ושאלה מאוד מעניינת, מוסדות אקדמיים הודיעו לחברי הסגל, בשנה הבאה לומדים כרגיל. אולי נלמד שבוע או שבועיים מרוכזים במקוון במהלך הסמסטר. האם המדיניות הזו מבשרת על טלטלת עומק או אדווה קלה? אלה שאלות מאוד מסקרנות, לקראת הסוף כמובן התשובות תהיינה מאוד מעניין, אבל אני אמקד את ההרצאה בארבע שאלות קצרצרות, ותצאו מכאן עם מסר מרכזי אחד שישפיע גם על מרצים ובעיקר על ראשי מרכזים. מה קרה בהכשרת המרצים בשנה האחרונה? התשובה תהיה במשך 10 שניות. האם הכשרת המרצים בתקופת הקורונה הצליחה לטלטל את חברי הסגל? כשאני אומר לטלטל, זה להעביר אותם מהוראה מסורתית לפדגוגיה חדשנית. שאלה נוספת מרתקת, מה הסיכוי שההכשרה החדשה שהעברנו להם בשנתיים האחרונות או שנה וחצי תחולל טלטלה ותשנה את אופי ההוראה והלמידה? אם אני אסכם את זה בשאלה אחת מרכזית, האם הכשרת המרצים בתקופת הקורונה הסתיימה ואנחנו נחזור ללמד כרגיל? במשפט אחד, האם זה היה ונגמר? אלה שאלות מאוד מעניינות, ולמה חשוב לענות עליהן? למה חשוב לענות על השאלות הללו? לתשובות יש השלכות על הערכות, של מי? קודם כל של ראשי המרכזים, הנהלת המוסדות להשכלה גבוהה, וגם על הסטודנטים והמרצים כמובן. דבר נוסף, השלכות על הכשרת מרצים, לראשי המרכזים. אני אציג כאן תפיסה מאוד מעניינת, שונה בהכשרת המרצים, על רקע השאלה האם זו טלטלה או אדווה. וכמובן, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לקדם את הטלטלה אם אנחנו נמצאים במצב של אדווה. עכשיו, מה זה כלכלה, מה זה אדווה? בואו נראה. מתחילים, עד עכשיו אלה בסך הכל היו שאלות מסקרנות, בואו נתחיל. מה הייתה הכשרת המרצים בתקופות הקורונה? בתקופת הקורונה כל מוסד אקדמי העביר הכשרה חדשנית. אני יכול לספר לכם רק על אוניברסיטת חיפה, למשל, 11 סדנאות חדשות שכל כולן עוסקות בפדגוגיה דיגיטלית, ובתוך הפדגוגיות החדשניות יש עוד 10 סדנאות או מיני סדנאות שעוסקות בפדגוגיות חדשניות. הם עברו את ההכשרה הזו, והייתה היענות מאוד מאוד גבוהה. אתם מכירים את פריזמה, ואם אני אסכם את זה במשפט אחד, כל המרכזים העבירו הכשרה חדשנית עדכנית לסגל המרצים. זה מה שהיה. השאלה המרתקת היא, האם ההכשרה הזו הובילה לטלטלת עומק או אדווה קלה?
אז מן הראוי שגם אני אומר מה זה טלטלת עומק או אדווה קלה, זו הגדרה סובייקטיבית שלי לחלוטין, לא כדאי לכם להתווכח בשמונה דקות הקרובות סביב ההגדרה, אבל בואו נראה מה זה טלטלת עומק. בקיצור נמרץ, הטמעת טכנולוגיות דיגיטליות, 2. הטמעת פדגוגיות חדשניות, ו3. הטמעת תהליכי למידה, וזה חלק גם כן מאוד מאוד חשוב, זה לא רק טכנולוגיות, אלא גם שינוי תהליכי למידה חדשניים. זו טלטלת עומק, מנקודת המבט שלי. מהי אדווה קלה? חזרה להוראה טרום קורונה, שיעורים בודדים סינכרונים במתכונת פרונטלית, וגם שיעורים, דרך אגב, הנה, כאן כשאנחנו מדברים על שיעורים אסינכרונים במתכונת מסורתית, מדובר על שימוש מאוד מאוד בסיסי במודל, שמשמש בסך הכל להעלאת סילבוס, ומדי פעם איזה מאמר אחד או שניים. זו אדווה קלה. בשאלה? בואו נראה. רק שנייה. ושאלה למחשבה, כיוון שחלק מהמוסדות כבר הצהירו על המדיניות הזו, ימי הוראה מקוונים, בודדים, או שבועים, במהלך הסמסטר בשנה הבאה. האם זו טלטלת עומק? מודיעים למרצים, חברים יקרים, בשבוע החמישי, המכללה תסגור את שעריה, החוג לא יפעל, נא לעבור להוראה בזום. שבוע שלהם באמצע סמסטר. האם זה אדווה קלה? האם זו טלטלת עומק? האם לשם אנחנו חותרים? אתה שואל? אני שואל, אני בשמונה דקות לא יכול לקבל תשובה. אז שאלתי באמת הרבה מאוד שאלות, ועכשיו לתשובות. אני אנסה את כל התשובות לאגן במסגרת מושגית מאוד מעניינת, שתעזור לנו להמשך. בואו נראה מה המסגרת המושגית. יש לנו שתי גישות להתמודדות עם המתח הזה שמתחולל בין שני הכתבים. יש לנו קוטב הטלטלה, אנחנו מדברים על טלטלת עומק, לבין קוטב האדווה. וקיים מתח ביניהם. יש שתי גישות להתמודדות עם המתח הזה. הגישה הראשונה היא תגובת המטוטלת. בתגובת המטוטלת, שימו לב, בקצה האחד אדווה קלה, בקצה השני טלטלת עומק. אם אנחנו נאמץ את תגובת המטוטלת, שימו לב מה יקרה, בדפוס הזה יש לנו רק שתי אלטרנטיבות, או אדווה קלה או טלטלת עומק. אני מעריך, אם אנחנו ננסה להסביר את התהליכים על פי הגישה הזו, תהיה נטייה גם של המוסדות וגם של המרצים לאדווה קלה. זאת אומרת, פחות או יותר דריכה במקום. מה המסגרת המושגית השנייה? הרצף הדיכוטומי. עכשיו, מרגע זה, אם לא הקשבתם עד עכשיו, לא נורא, לא הפסדתם כלום. מרגע זה, בשלוש דקות הקרובות, מאוד מעניין, כי זה ישפיע על הכשרת המרצים. בואו נראה. ברצף הדיכוטומי, תשימו לב, בקצה אחד אדווה קלה, בשני טלטלת עומק, ברצף הדיכוטומי, אני לא בוחר או-או, אלא המרצה או המוסד ממקם את עצמו בנקודה מסוימת על פני הרצף. חלק ממקמים את עצמם קרוב מאוד לאדווה קלה, חלק קרוב מאוד לטלטלת עומק. עכשיו, למה זה כל כך קריטי? למה זה חשוב? אנחנו, ראשי המרכזים, יוצרים איזושהי הכשרה עבור המרצים. השאלה המרתקת היא, איזו הכשרה? למי? האם ההכשרה שלנו מיועדת לאדווה קלה? מיועדת לטלטלת עומק? למי? ומה יקרה? אנחנו, כמובן, תחת הדגל של שילוב טכנולוגיות, נגרור את כולם לטלטלת עומק. מה שאנחנו נקבל זו לא טלטלה, זו שטחיות וחוסר עבודה נכונה עם הכלים הללו. אז מה אני מציע? אני אציע את העמדה המרכזית, ואם יהיה זמן אפילו אפשר יהיה לפתוח דיון קצר. סיכום ביניים, טלטלה או אדווה קלה. אז חלק מהמרצים העיצו את ההוראה והלמידה המקוונת בדרכים חדשניות, מאוד קרובים לטלטלת עומק. מצד שני, חלק מהמרצים יצקו את ההוראה המסורתית לטכנולוגיה המקוונת ללא שינוי, מה שיש לנו כאן זה אדווה קלה, זה הכל. אבל, עוד שאלה מרתקת את ראשי המרכזים. למה המעבר מאדווה קלה לטלטלת עומק ומאתגר? למה קשה מאוד לחולל את הטלטלה הזו? א', השקעה עצומה, אבל במה נדרשת ההשקעה? היא נדרשת, תשימו לב, בהמרה של כל השיעורים, של כל הקורסים, ובעיקר תוצרי הלמידה. אי אפשר לקחת תוצר למידה בהוראה המסורתית ולהעביר את זה
לפדגוגיה חדשנית. זה שונה. וכאן אתם יכולים גם לצקת את המתח שקיים בין הוראה לבין מחקר, ולכן מרצים, ואני שמעתי עדויות אפילו בשבוע האחרון, מרצים אומרים, אם כך, אנחנו אמורים להשקיע את כל הקיץ כדי לחולל את השינוי. קשה לעבור מאדווה קלה לטלטלת עומק, וכמובן נדרשת תמיכה צמודה בשילוב טכנולוגיות דיגיטליות. זה הקושי. אבל מה המסר? מה עם כל השמונה דקות האלה, מה אני רוצה לומר? שיש גם אור בקצה המנהרה. מה האור בקצה המנהרה? ההתנגדויות של המרצים, וגם של המוסדות, וגם של הנהלת המוסדות, הן זמניות. הן זמניות, לא תהיה להן ברירה, זה ייקח חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה, אבל ההתנגדויות הן זמניות. דבר נוסף, ההסתגלות היא הדרגתית, וכאן אני פונה לראשי המרכזים, אם אנחנו נמשיך את תהליך השינוי בהתמדה, הם בסופו של דבר, גם הנהלת המוסדות וגם המרצים הסתגלו. אבל, המעבר לטלטלה לא התרחש באופן אוטומטי. מה אנחנו כראשי מרכזים יכולים לעשות? בואו נראה. דבר ראשון, לשווק ולתקשר את המעבר לטלטלת עומק. כן, זה תפקיד של ראשי מרכזים, בעיקר לשווק ולתקשר במסגרת סמינרים מחלקתיים, כנסים של ראשי חוגים, ימי עיון, השתלמויות לכל סגל המוסד. דבר נוסף, בניית תוכנית הכשרה, ואת זה אני רוצה שתיקחו מכאן, את כל היתר תשכחו, בניית תוכנית הכשרה מגוונת בהתאם לרצף הדיכוטומי, ואני אציג בפניכם דוגמה. בניית תוכניות הכשרה מותאמות לפי חוגים, מערך תמיכה אישית וקבוצות תמיכה למרצים, חשוב ביותר. ימי עיון וסדנאות שמיועדות לתכנון מחודש של קורסים. לא לקחת את הסילבוס מלפני שנה או שנתיים ולצקת אותו לקורסים החדשניים. ודבר אחרון, הערכות מוסדית כולל FLS, אלה מרחבי למידה עתידיים. בואו נחזור למשבצת הזו, בניית תוכניות הכשרה מגוונות בהתאם לרצף הדיכוטומי. הנה הדוגמה. יש לנו כאן כמה שלבים, ראשי מרכזים, המלצה חמה, איך אפשר ואיך מומלץ לעבוד, זוכרים את הרצף הדיכוטומי? כל מרצה ממקם את עצמו בנקודה מסוימת, ואנחנו בוחרים להעביר הכשרה כללית, מה כדאי לעשות? השלב הראשון הוא הכרחי, אי אפשר להתקדם בלעדיו, זה פיתוח מיומנויות הוראה, יש כאן רעיונות ל-12 סדנאות, בהקשר של מבנה שיעור, רמות חשיבה גבוהות, מעוררי עניין, ניהול כיתה, מצגות, בקיצור, כל מה שקשור למיומנויות הבסיס בתהליך ההוראה. הפדגוגיה החדשנית, רק לאחר מכן, לאחר שהם שולטים בחלק הזה, אנחנו עוברים לפדגוגיות חדשניות, אם זה PBL ואם זה TBL ואם זה SBL, וכל הפדגוגיות שמוכרות לכם, אנחנו רק בשלב השני עוברים לזה. אז היכן הפדגוגיות או הפדגוגיה הדיגיטלית? רק בשלב השלישי, כדי לקדם את כולם על פני הרצף לכיוון הטלטלה, כדאי לעבוד על פי סיבוב, עם סיבוב או עם מחוגי השעון. בואו נעבור לשילוב טכנולוגיות. כל הטכנולוגיות הללו הן בלתי יעילות, בלתי מקדמות, אם המרצה לא שולט בשלב הראשון ולא שולט בפדגוגיות החדשניות. נכון שאפשר לעשות את זה במקביל, אבל זה לא יהיה בנפרד. לקחת וללמד אפליקציות מסוימות, המרצה לא יודע מה לעשות עם זה. אז מה הוא עושה? הוא לוקח את המצגות, יוצק אותה לתוך האפליקציה, שום דבר לא השתנה. עוד משחק. ורק בסוף, רק בסוף כמובן, אסטרטגיות הערכה, שוב, כל מה שאתם רואים כאן, זה רשימה של סדנאות. המטרה הייתה להראות לכם כיצד או מומלץ להכשיר את המרצים על פי הרצף הדיכוטומי. רגע. ואחרון, אחרון, אחרון, החשוב ביותר, זה לא להתייאש אם השינוי לא יתרחש כל כך מהר. למה לא? למה לא להתייאש? שאלה אחרונה לסיכום. האם ההכשרה תוביל לטלטלה או אדווה קלה? בבקשה. האם אנחנו בדרך חזרה להוראה המסורתית? לא, זה בוודאי שלא. מי שחושב שבשנה הבאה אנחנו נחזור ללמד כמו שלימדנו לפני שנתיים, זה לא יקרה. האם אנחנו נמצאים בראשיתה של מהפכה? גם לא, אני לא אנמק למה לא כרגע. אז מה כן? האם אנחנו התחלנו מסע נמרץ לשינוי? התשובה היא כן. עכשיו, האם הוא מסע או מסע נמרץ או ראשיתה של מהפכה? זה תלוי, תלוי במוסד. אני טוען שזה תלוי בעיקר בראשי המרכזים, בפורום של ראשי המרכזים, במחלקות ובמרצים,
ואיתם אנחנו יכולים לעבור מאדזה קלה לטלטלת עומק. תודה רבה לכם. תודה רבה יוסי, שלחת אותנו לחשוב, זה טוב, עשית לנו שיעורי בית, תודה רבה, מרתק. בסדר, רואים את המסך? רואים בהחלט. מצוין. אז אני אדבר היום על הנושא של קורסים דיגיטליים ושיטות הוראה מתקדמות, האם הם הולכים ביחד, יש קשר ביניהם, אין קשר ביניהם. הנתונים שאני מציגה היום מתבססים על משאל, סקר שערכנו בקרב מרצים, אני יחד עם השותפות שלי במרכז לחינוך הנדסי וליזמות, דוקטור דנה פישר שחור ואוסנת ברגר. אז קצת רקע למה בכלל יצאנו למשאל, אז אתם זוכרים שעד 2018, בשנת 2018 המלצת המל"ג הייתה עד 30% למידה דיגיטלית, ואז הגיע המשבר הקורונה וטלטל את כולנו, והמל"ג יצאו בקול קורא לבניית תשתית ללמידה דיגיטלית, שממליצים על לפחות 30% מהקורסים למידה דיגיטלית, ואנחנו התחלנו לבחון האם זה מתאים למכללה שלנו, האם בכלל מרצים רוצים לעבור ללמידה דיגיטלית, ואנחנו נוכל לצאת לדרך ולענות לכל הקורא הזה או לא, ואני מקדימה את המאוחר, בעקבות המשאל הגענו למסקנה שכן, ואכן הגשנו וקיבלנו, ואנחנו מתחילים היום בתהליך של פיתוח מה שאנחנו קוראים למידה בראודה דיגיטלית, שהיא למידה דיגיטלית אבל מותאמת לבראודה, אני תכף ארחיב, ניצה קצת הקדימה וסיפרה על הקשר שלנו באמת לחינוך הנדסי וליזמות, והלמידה הדיגיטלית שלנו אמורה לשקף את זה. אז קצת על מאפיינים של קורס דיגיטלי במכללה, אנחנו באנו והגדרנו אותם כדי באמת להבין מה זה אומר בבראוד למידה דיגיטלית. בראוד היא מכללה להנדסה מחוברת מאוד חזק לעולם התעשייה, מחוברת ליזמות, ולכן אנחנו רוצים שהקורסים הדיגיטליים ישרתו את המטרה הזו. אז אנחנו הגדרנו כקורס של לפחות 30% מהמפגשים בו מומרים באיזושהי הוראה מרחוק, ומנצל את היתרונות של המדיה הדיגיטלית להוראה, למידה והערכה מיטבית, שכל גווניה, למידת עמיתים, קורסי PBL, איתור מידע ושיתוף בידע, למידה בצורה של כיתה הפוכה, והערכה מתמשכת לאורך הקורס, אלה הדברים שאנחנו שמנו לעצמנו כדגל לקורס דיגיטלי שהוא קורס מיטבי. והרצנו סקר מוכנות ללמידה דיגיטלית, ענו עליו 153 מרצים מ-294 קורסים. באופן כללי ראינו שכשני שליש, 191 שקלו אמרה לקורס דיגיטלי, לעומת 103 קורסים שלא שוקלים המרה לקורס דיגיטלי, ובחנו את זה בראי המחלקות, איזה מחלקות, האם היו מחלקות שיותר הביאו עניין בלמידה הדיגיטלית, פחות הביאו עניין, ומה שאנחנו רואים שאכן יש שוני בין המחלקות, לדוגמה במחלקה להוראה ולימודים כלליים, כל המרצים שענו, שוב, יש לנו כאן הטעיה, כי לא כל מי שענה, לא כולם ענו על הסקר, אבל 100% ממי שענה על הסקר, רצו, שקלו המרה לדיגיטלי, לעומת מחלקות שזה בהם פחות, למשל בהנדסת תוכנה, רק 48%, אבל באופן כללי, בכל אחד מהקורסים, אנחנו גילינו את זה, המחלקה לאנגלית למשל הייתה ייחודית, כי הם רוצים למידה דיגיטלית, אבל הם רוצים למידה דיגיטלית בתוך הקמפוס, חשוב להם המפגשים פנים אל פנים, ולשלב אלמנטים דיגיטליים בפנים, אז אלה התוצאות. והשאלה המעניינת מבחינתנו זה הייתה למה אתם רוצים לעבור לקורס דיגיטלי, האם זה כי יותר נוח לכם, המכללה שלנו היא בפריפריה, לפעמים מרצים צריכים לנסוע מרחוק, או כי באמת אתם חושבים שזה ישפר את הקורס שלכם ואתם שוקלים דרכי הוראה והערכה שהן יותר מורכבות ויותר מתקדמות מהבחינה הפדגוגית. אוקיי, אז זה מה שקראנו, בואו נדבר פדגוגית דיגיטלית. ואני רוצה לראות לכם גרף מאוד מעניין, אנחנו גם ניתחנו אותו סטטיסטית, והרבה ממה שאתם רואים כאן הייתה לו מובהקות סטטיסטית, אני לא ארחיב כן כל כך זמן, אבל אנחנו בהחלט מתכוונות לכתוב על זה מאמר אקדמי ולשלוח לפרסום, כי זה היה מפתיע, זה הפתיע גם אותנו. אז תסתכלו רגע על העמודות השונות, אז עמודה הכי ימנית מדברת על כמה מהמרצים מיישמים את דרך ההוראה הספציפית הזאת,
בקורסים שלא רוצים לעבור לדיגיטלי, והיו כאן בציר האקס אתם יכולים לראות את דרכי ההוראה השונות, כמו קורס PBL, השתתפות בדיונים אסינכרוניים או ניהולם, הערכת הלמידה במהלך הקורס ולא רק בסופו, וכו וכו, אתם יכולים לראות בעצמכם. אז העמודה הימנית ביותר זה אחוז שמשתמשים בשיטות בקורסים שלא רוצים לעבור לדיגיטלי, העמודה האמצעית מדברת על אחוז השימוש בשיטות בקורסים ששוקלים לעבור לדיגיטלי, ושאלנו עוד שאלה מעניינת, שאלנו בקורס העתידי שאתה תפתח שיהיה דיגיטלי, האם תשתמש בדרך ההוראה הזו, וזו העמודה השמאלית, השמאלית ביותר שאתם רואים. אז מה שראינו, ושוב באמת זה יצא גם מובהק סטטיסטית, שהקורסים ששוקלים לעבור לדיגיטלי, מיישמים כבר עכשיו יותר את דרכי ההוראה החדשניות, מאשר הקורסים שלא שוקלים לעבור לדיגיטלי, ועוד נתון מאוד מאוד מעניין, זה כשהקורסים האלה יהפכו לדיגיטליים, הם שוקלים להמשיך עם זה, ליישם יותר דרכי ההוראה החדשניות, יחסית למצב עכשיו, שזה מה שאני חושבת נתון מעודד. זה אומר שהמרצים רוצים לעבור לקורסים דיגיטליים לא רק בגלל הנוכחות, כמובן הנוכחות זה חשוב וטוב, אבל קודם כל כי הם באמת מרגישים שיש להם אפשרות לבטא את החדשנות שלהם על ידי השימוש במרכיבים הדיגיטליים של הקורס, ויש להם אפשרות להעמיק את החדשנות על ידי זה, וזה הצגנו את זה להנהלת המכללה, וזה שימח אותנו מאוד, והחלטנו שאנחנו הולכים למהלך הזה של באמת אמרה לקורסים דיגיטליים, ולא מבטרים על האיכות של הקורס, ולא מבטרים על דרכי הוראה חדשניות, אלא מעמיקים את זה, ובקורסים שהלכנו ובדקנו שרצו להמיר לדיגיטלי, זאת השאלה הראשונה ששאלנו, למה אתה רוצה להמיר, ואם גילינו שכל הרצון להמיר זה למרצה שהוא רוצה להיות בבית וללמד בזום, אנחנו לא אישרנו קורס כזה ולא התקדמנו אותו, ומרבית הקורסים רוצים ללכת לכיוון הזה, שזה ממש ממש בשורה טובה מבחינתנו. אז קצת לסיכום הזה, ואם יש לי כמה דקות, ניצה, אז אני אראה קצת תגובות של המרצים, יש לי שתי דקות. אנחנו נסתפק ברשותך במסקנות, כדי לאפשר שיש עוד 3 דוברים. מצוין, אז אני פשוט אשלח את המצגת, ואז תוכלו לקרוא בעצמכם את התגובות של המילוליות של המרצים מאוד מעניינות. אז המסקנות זה שקודם כל הקורסים שרוצים להמיר אותם לדיגיטלי הם כבר קורסים שמעודדים למידה פעילה ושיטות הוראה חדשניות מגוונות, והמעבר העתידי הוא פדגוגי-דיגיטלי, זאת אומרת פדגוגיה מיטבית, יחד עם דברים שאנחנו מאמינים בבראו זה שמותאמים לחינוך של מהנדסים ומותאמים לאיך שאנחנו רואים את מהנדס העתיד. ולגבי הקורסים שלא עוברים לדיגיטלי, אז באמת דיברו על זה כבר לפני, שיכול להיות שהמרצים האלה קצת נשארו מאחור, ואנחנו נראה מה לעשות עם זה, אנחנו לא רק רוצים לאלץ אותם לעבור לדיגיטלי, אנחנו באמת רוצים שהם ישפרו וישנו את דרכי ההוראה שלהם, וצריך לראות איך עושים את זה. אז זהו, תודה. תודה לך ותודה להתחשבות. אני כבר אומרת לכם, כי אני רואה גם את הצ'אטים, קודם כל ליאת, ליאת את מצליחה להתחבר? אז אנחנו נעבור לאיתמר. אני חושבת שעכשיו אני בסדר. את יכולה? אוקיי, אז בבקשה ליאת. רק אני אומר שכבר מבקשים איתנו גם הצגות וכו', יכול להיות שאנחנו גם במסגרת הפורום שלנו נחזור על כמה נושאים וניתן אותם בהרחבה. אז מכל מי שירצה יוכל להשתתף. כן, בבקשה ליאת. טוב, אז עכשיו אני שוב מנסה את השאר סקרין. מקווה שעכשיו אנחנו בסדר. כן. אוקיי. אתם רואים את המסך וגם במסך מלא עכשיו? אנחנו רואים שאת מעבירה, כן. יופי, תודה. טוב, כפי ש... דרך אגב, המחשב שאני ניסיתי בו זה היה מחשב חדש, רק מסביר שגם בטכנולוגיות, כאשר מנסים, יש מחשב חדש, לא כל הרכיבים עובדים עם כל הטכנולוגיות, אז זה עוד דבר שאנחנו צריכים להיות מאוד אג'ייל וגמישים בכל שינוי, אז אני מתנצלת, לא יודעת מה קרה, אבל אני מקווה שעכשיו זה בסדר. אז כמו שאמרתי, האמת היא שההרצאה של רבקה ממש הייתה הקדמה להרצאה שלי, כיוון שזה בעצם צורת החשיבה שהייתה לו מאוניברסיטת תל אביב, כיוון שכמו שאמרתי, היו 3 יחידות קיימות שעבדו בצורה מדהימה, אבל עבדו בקטן, כל אחד עבד בצורה בוטיקית, וירטואל ליין, טאו אונליין והיחידה לקידום הוראה,
ואם אנחנו גם מסתכלים אחורנית, כמו שאתם יודעים, לאוניברסיטאות באופן מסורתי יהיו שתי מטרות עיקריות, לייצר מידע, ואנחנו יודעים שמבחינה הזאת האוניברסיטאות בארץ באמת מובילים, גם אוניברסיטת תל אביב, בהרבה היבטים, ומה שגם מדהים זה שאם אנחנו מסתכלים בכל המעבדות, או לפחות בחלק גדול מהן, כל הזמן יש חידוש, יש ציוד חדש, יש מתודות חדשות, זאת אומרת מאוד התקדמנו עם הקדמה יחד עם הטכנולוגיה והידע. המטרה השנייה זה העברת מידע, ובעברת מידע, אם אתם רואים בתמונה, הלוח והגיר, אם מסתכלים כמה מאות שנים אחורנית, אנחנו לא יותר מדי עשינו שינויים, לפחות לא עד לאחרונה, עוד נגיד 20 שנה האחרונות, ובעיקר בשנים האחרונות, ובוא נגיד ככה, שקצב השינוי באופן הוראה, הוא בהחלט לא היה דומה לקצב השינוי בשיטות המחקר שלנו. וחשוב לציין, וכמו שרבקה גם ציינה אותם, וזה בעצם החשיבה של אוניברסיטת תל אביב הייתה, הנשיא אריאל פורט, פרופסור אריאל פורט, הרקטור הקודם בפרופסור אירון עוז, גם הנוכחי, אבל זה, כל זה התחיל עוד ברקטורט הקודם, באו ואמרו, חבר'ה, יש לנו איומים להשכלה הגבוהה. בעצם הקורונה זה הייתה הזדמנות, זה לא היה איום. היו איומים, וכמו שגם מצוין לפני לידי הדוברים, יש לנו כמובן את המהפכת הדיגיטציה, אנחנו יכולים ללמוד מכל מקום בבית, למה שאנחנו נבוא לאוניברסיטה ללמוד, יש היום הרבה מאוד תארים מקוונים ברחבי העולם, בפרט שחלק מהתארים האלה הם מאוניברסיטאות שנחשבות Ivy League, מהמובילות בעולם, למה שאני בכלל ללמד באחד האוניברסיטאות או מכללות בארץ, שאני יכולה להשיג אפילו כיום בהרבה פחות כסף מבעבר, בתארים מהעולם, וכמו שאמרתי, מאוניברסיטאות מכובדות. יש מה שנקרא corporate universities, אנחנו רואים היום יותר ויותר, אנחנו עסקנו בהרבה דיונים ושיחות עם מעסיקים, עם חברות של גוגל, פייסבוק, IBM, אבל דרך אגב לא רק, גם ג'נרל אלקטריק, גם מקדונלד, גם דיסני, הם אומרים, אנחנו רוצים להכשיר את האנשים שלנו, אנחנו נהיה ממוקדים באופן ההכשרה, ניתן את הקורסים שלנו, בחלק מהמקומות אפילו הקורסים האלה יש להם ערך בין החברות, אם גוגל או פייסבוק נותן איזה קורס או IBM, יש לזה גם ערך באפל וכדומה, אז בעצם למה לבוא לאוניברסיטה, ואז השאלה מה בעצם מטרת האוניברסיטה, ואני חושבת שבזה אנחנו מאוד היינו דומים במחשבות שרבקה ציינה. עוד איום שיש לנו חיצוני, זה לא איום, זה משהו שאנחנו צריכים להתמדד איתו, יותר ויותר ישנם קורסים שהם רלוונטיים לעידן החדש, מה אנחנו עושים? מגדילים את כמות השנים שהסטודנט לומד, האם אנחנו מבטרים על חלק מהבסיס, שאנחנו חושבים שהוא כן חשוב להבנת הרעיונות, בפרט אם אתה הולך לתארים מתקדמים יותר, האם בסופו של דבר האנשים היום הופכים להיות lifelong learners, כי הם כל הזמן צריכים לעמוד בקצב השינויים המאוד קשים, במעברי תעסוקה כמו שרבקה ציינה, כך שיש כאן הרבה מאוד דברים שאנחנו נושאים שצריך להתמודד איתם, ואז האוניברסיטה באה ואמרה, סליחה, ועוד דבר אחד חשוב, כמובן זה הלומד, הלומד הוא שונה, אני דור כנראה ה-X או אחד קודם, יש כאלה שהם כבר דורות ה-Y, Z, Alpha וכדומה, אלה אנשים שבלחיצת כפתור, מסרים קצרים, האם אנחנו מוותרים להם על החשיבות של החשיבה, או פשוט הם צריכים לחשוב אחרת. אלה דברים שהרקטורט של אוניברסיטת תל אביב בא ואמר, יחד עם הנהלה כולה, חבר'ה, אנחנו צריכים לחשוב, לשים ולחשוב איך אנחנו רוצים להיראות, ואיך אנחנו, עכשיו פה אני אומרת, אנחנו דיברנו על אוניברסיטת תל אביב, איך היא צריכה להיות רלוונטית, כיוון שלכל אוניברסיטה ולכל מוסד אקדמי יש את היתרונות שלו, יש כאלה שיש להם מרחבים יותר מאחרים, יש כאלה שיש להם מעט יותר סטודנטים, אולי אפשר לעשות יותר, מי שיש לו כמו אצלנו 30 אלף סטודנטים, איך אתה ואלפי מרצים, איך אתה מתמודד עם השינויים שהם מאוד סקלבילים בהקשר הזה, אם אתה רוצה לעשות שינוי, אבל בראש ובראשונה זה איזה שינוי אתה רוצה לעשות, אתה רוצה להיות תארים מקוונים, אתה רוצה להיות משהו שמשלב, האם החוויה הקמפוסאית היא חשובה או לא, אלה דברים שכל מוסד צריך להתמודד איתו, ואנחנו היינו צריכים לשים בראש ובראשונה, מהם העקרונות שלפעמים אנחנו רוצים להסתכל ולהיות רלוונטיים בשנים הקרובות, כשאני אומרת שנים הקרובות זה לא עוד 20 שנה, אנחנו בעצם מדברים כבר עכשיו בשנה הבאה עוד שנתיים. אז באמת איך אנחנו הופכים את האיומים האלה להזדמנות בשולנו, בלית ברירה לעצור ולחשוב,
מה אנחנו רוצים ומה אנחנו חושבים נכון למוסד שלנו. ולכן זה מהלך אסטרטגי, כי זה בעצם, אתה צריך לחשוב איך המוסד שלך הולך להורות, לחקור, הקשר בין השניים, האם מוותרים על הוראה, הולכים רק למחקר, אלה נקודות אסטרטגיות שהן צריכות לדון בהן, ואחר כך לראות אם כן, איך פורטים אותם למטרות ואיך מיישמים אותם. אז כאסטרטגיה, המטרה הראשונה הייתה, וזה היה צד אסטרטגי משמעותי, זה לבוא ולהגיד, יש לנו ביזור של משאבים שקשורים כולם לחדשנות בהוראה ולמידה. דבר ראשון, אנחנו מאחדים אותם, עושים איזשהו מיזוג שלהם, חלקם היעדים נשארים, חלקם יעדים משתנים, אבל כולם הולכים לעבוד תחת קורת גג אחת, עם אסטרטגיה משותפת, כיוון שיש פה הרבה מאוד משאבים, לפחות באוניברסיטת תל אביב יש הרבה משאבים, משאבים של וירטואל טאור, שהם היו יחידה טכנולוגית וטכנופדגוגית, בראשותה של טל סופר, שבאמת נתנה הרבה מאוד עבודה בעשר שנים האחרונות, אולי קצת יותר, לתוך הקמפוס, הצליחו לעשות, להקים, לפתח 60 קורסים מקוונים, תשתיות למודל, והם גם היו החזית שלנו בעידן הקורונה, ועל זה טל סופר תדבר בהמשך, באחד המושבים הבאים. היה את האונליין, שזאת יחידה שנתנה פיתחת המוקים, פיתחו עד היום 15 מוקים, יש לנו עוד 3 בקנה, זאת אומרת שבתוך סמסטר מסיימים אותם, סך הכל 18 מוקים, עם הרבה מידע של חדשנות בהקשר הזה, וזאת הייתה יחידה נפרדת, ועוד יחידה שלישית של קידום בהוראה, איך משפרים את ההוראה אצל המרצים, מה הם הסקרים, כל אלה עבדו בנפרד, ויש גם הרבה נקודות שכרגע בוזרו, כמו למשל היבטים אתיים, המזכירות האקדמית, איפה הגבול בין עקרונות מדיניות לבין היחידות האלה. הרבה מאוד נשאלו שאלות, מרצים זרקו הרבה מאוד שאלות לאוויר, וכל יחידה שהייתה במקרה פנויה לענות על שאלה ענתה, היה ברור שצריך לעשות כאן איזשהו סדר בזה, לאחד את היחידות האלה תחת קורת גג אחת, והוחלט שזה תהיה יחידה אקדמית, בהקשר שלא שיש שם סטודנטים שלומדים בשלב הזה לפחות, אבל בהקשר שיש דקנית שהיא חברת סקל אקדמי בכיר, שיושבת יחד עם הדקנים בוועדה המרכזת, בכל הוועדות המשפיעות, תואר ראשון, תואר שני, וכדי לוודא שכל המסרים עומדים במקביל ובו זמנית, ולא דברים נאמרים בחדר אחד, ובחדר אחר נאמרים דברים אחרים, לא בגלל שחס וחלילה מישהו רוצה לא להגיד את הדברים, אלא כי זה דרכו של עולם, אם זה נאמר במקומות שונים, לא בהכרח יש קשר, ולכן המחשבה הייתה שצריך להיות מרכז אחד, ששם מתכנס כל המידע, וכמו שאני אומרת, המידע הוא לא רק הפדגוגיה וטכנופדגוגיה, הוא גם מקשר עם הרקטורט לגבי המדיניות, עם הכללים, עם המזכירות האקדמית, הייעוץ המשפטי, כמובן שיש לשכה משפטית, אבל יש יועצת משפטית שנמצאת אצלנו ומרכזת אצלה את כל הסוגיות, את כל המידע, ו... פסיכומטריקה, איך אנחנו עכשיו עושים מערכות כמו שצריך ולא רק מבחנים בסוף כדי לתת את הערך המוסף, כשהנקודה היא, וזה מטרת היחידה, מצד אחד לתת את המענה לקמפוס, סליחה, לתת את לענות לאתגרים של הנהלת האוניברסיטה והאסטרטגיה החדשה, אבל מצד שני גם להוריד את כל החסמים שהיו עד עכשיו אצל המרצים, כי הרבה מהם זה סוג של בירוקרטיה שחבל שהם היו צריכים להתמודד איתה, כשגם ככה יש הרבה דברים להתמודד, בלי שבאמת יש להם תמורה. ליאת, ממש אנחנו חייבים לסיים, אז אם את יכולה ככה להתחיל להתכנס, ככה. כן, אז אני אומרת, מה, כבר נגמרו השמונה דקות? נגמר ממזמן, כן, זה עובר מהר. לא, אבל השמונה דקות שלי, טוב, בסדר. אז המחשבה הייתה מה הערך המוסף של האוניברסיטה בעיקר בעידן הזה, אז אני לא אחזור על כל מה שרבקה אמרה, וזה באמת הכישורים הנוספים שאיתם צריך לצאת, לתת את הגמישות של הלמידה, יש הרבה מאוד היבטים של מקום, תוכן, דרכי למידה, להגביר את הלמידה האקטיבית, אז יש לנו חזון, כמו שאמרנו, הקורונה רק נתנה לנו הזדמנות ללמוד שאפשר לעשות את זה, אנחנו יודעים להסתגל כמו שדרווין אמר, אנחנו גם יודעים שהסטודנטים,
שזה מאוד חשוב, מראים הטרוגניות גדולה מאוד ורוצים לעשות כמה דברים. ועכשיו, אם יש לי עוד דקה, אני רק אגיד מתוך העשרה דברים שאנחנו עושים, שלושה דברים עיקריים. יש לנו את טאו בלנד, שזה איך אנחנו יוצרים או משלבים למידה דיגיטלית שמקדמת למידה, והנקודה היא, וזה, כי זה המוסף, הערך המוסף שלנו, שחשוב שאנחנו מקדלים למידה, ו-900 קורסים בשלוש שנים, וזה תוצאה של כל קורא של הוות"ת. אנחנו יצרנו בראשותה של אורטל אנגלברג תוכנית מאוד יפה שבצורה סקלבילית עוקבת עם המרצים על השינויים האלה. יש לנו כבר, אנחנו מקווים סוף תשפ"א, שזה כבר עכשיו מחזור שני מתחיל, כ-100 קורסים שנכנסים למטרה הזאת. זאת אומרת ששנה הבאה, בשנתיים הבאות, אנחנו צריכים לתת יותר מ-300 בשנה, ואנחנו מקווים שנעמוד בזה. דבר שני שעשינו שהוא מאוד חשוב, הכנסנו מובילים פדגוגיים בכל פקולטה. המובילים הפדגוגיים האלה הם הליזון שלנו עם הפקולטות, כל פקולטה יש לה את הצרכים, אנחנו רוצים לדייק את הצרכים המדויקים שלהם, ולכן המובילים האלה, היום זה מעבר לסגן דקן להוראה, הם אסט, הם משהו מאוד משמעותי בפיתוח והקידום של השינויים בכל פקולטה, כיוון ששוב, זה לא התפקיד שאנחנו תומכים, אנחנו עוזרים, אנחנו נותנים את הכלים, אבל חשוב שהאחריות גם תיפול על המרצים, כיוון שהעתיד העתיד שאנחנו מדברים עליו, זה סך הכל של כולנו. זה, אנחנו רוצים שיהיה לנו את הערך המוסף. והדבר השלישי שאני רק אזכיר אותו, אנחנו כדי להגדיל את כמות החשיפה ואת כמות המשתתפים וההירתמות, שזה משהו מאוד חשוב, אנחנו יצרנו מה שנקרא קהילות אקדמיות, אנחנו יוצרים סביב או כלי טכנולוגי כמו virtual reality, או סביב איזשהו נושא כמו אוריינות וכתיבה, או לחילופין אתיקה שגם רבקה דיברה עליו. אלה כולם נושאים שבכל פקולטה יש מרצים שרוצים להיות חלק מקהילה שתומכת אחד בשני, ומתוך זה אנחנו יוצרים חומרים שהם גם משותפים, וגם אחר כך כל אחד בחלק הסינכרוני, פנים מול פנים, מקדם את ה... תחום הדעת הספציפי שלו. אלה כבר שלוש קהילות שעובדות, אבל אנחנו עובדים עם קהילות נוספות. יש כרגע כבין 10-15 בכל קהילה, אז אנחנו משרים שגם זה יגדיל את ה... כי התמיכה הזאת היא מאוד חשובה. אז מאחר ונגמר לי הזמן, אני לא אוכל להגיד יותר, למרות שזה היה פחות משמונה דקות ניצה. לא, זה היה, את לא יודעת, זה עובר מהר מאוד. אני פה עם השעון, ומתכווצת פה, ומנסה לי למשוך את הזמן. אין בעיה. ואני אגיד לך עוד משהו ליאת, אנחנו אמרתי את זה ואני רואה את זה, אנחנו לא יכולים לקבץ את עצמנו כך, מה שאנחנו נעשה זה בישיבה של הפורום, ופה משאלו אותי מי שרוצה להצטרף, וניתן את הזמן והמקום, פשוט... 100%, זה בסדר גמור. אני רואה את זה כסוג של חשיפה, אז ממש תודה, כי זה באמת מרתק, וגם מעורר השראה, צריך לומר. תודה רבה. עכשיו יש לנו את איתמר ואת אהרון, אז ממש איתמר, אני ממש מבקשת ממך, 5 דקות לך, 5 דקות לאהרון, אנחנו לא רוצים לוותר על אף אחד מכם, אבל אנא, כל אחד יוותר קצת, ולקחת את הדברים הכי חשובים. איתמר, בבקשה, רק... אוקיי. רגע, דקה. אוקיי, אני אשתדל להיות 4 דקות אפילו, רק שליאת תשחרר את השיתוף. סליחה. תודה, אז אני הולך לדבר על דוד, על זווית מאוד מסוימת בכל הסיפור הזה שאנחנו מנסים פה לעשות, זה מתחבר לכולם, ובעצם אני רוצה לדבר על כיתות חכמות ומרחבי למידה היברידיים. אני אגיד שלפני כמה ימים אמר לי אחד המרצים, איך זה יכול להיות שבזום בלחיצת כפתור אני מחלק 80 או 60 סטודנטים לקבוצות, ועכשיו בשביל לעשות את זה בקמפוס אני צריך שישריינו לי מסדרון שלם עם חדרים, איך אני עושה את זה בקמפוס? אז בעצם הבעיה היא שככה נראו כיתות לימוד במאה ה-19, אוקיי? וככה במאה ה-20 לא השתנה הרבה, בין המאה ה-19, רואים את המצגת שלי? כן, רואים איתמר, רואים. אוקיי, בין המאה ה-19 למאה ה-20 באמת לא השתנה הרבה. אז מה הבעיה? הבעיה היא שהכיתות והחללים הפיזיים קופים עלינו צורות הוראה מיושנות, ואני מתייחס, אני קורא לזה הוראה ופחות למידה, הוראה פרונטלית חד סטרית, וכולנו מדברים פה על תקופה של טרנספורמציה דיגיטלית שקורית גם באקדמיה, וצריך להקדיש תשומת לב גם ל...
למידה פנים אל פנים, לא רק ללמידה מקוונת, ובעצם לעצב כיתות פיזיות. אני מדבר על נדלן פיזי, לא הנדלן הווירטואלי בזום, נדלן פיזי שיאפשר לי ליישם שיטות למידה אחרות, כי באודיטוריום קשה מאוד לעשות דיונים, למידת עמיתים, סימולציות, ציור מוחות וכל הדברים האלה. ולכן אנחנו רוצים לעצב, עכשיו אני אראה לכם סדרה של תמונות, לעצב מרחבים אחרים, מרחבים יותר חופשיים, מרחבים שמאפשרים את הלמידה הפעילה, את הלמידה החברתית. אתם רואים פה בתמונות כל מיני דוגמאות, זה תמונות אגב מהאינטרנט, הנה סיור מוחות, לפעמים רוצים לעשות סיור מוחות, איך תעשה את זה באודיטוריום, כל מיני צורות שבהם הסטודנטים יכולים להרגיש קצת יותר חופשי, והאינטראקציה תהיה למידה אקטיבית ואינטראקטיבית במרחב שבאמת מזמין לזה. אז זה דוגמה לתמונות מהאינטרנט, ויש לי דוגמה ממרחבים שכבר יש אצלנו, כל מיני אירועים, כל מיני שיעורים ושיפוט ומנטורינג וכולי, שסטודנטים מציגים גם את העבודות שלהם ומשוחחים, אתם רואים עם המרצים אחד על אחד, יושבים בצורה אחרת, סטאפ אחר ואינטימי יותר, אפילו יובל שרייבמן מתל אביב הגיע אצלנו לתת הרצאת השראה, ופה הסטודנטים מציגים את העבודות שלהם. אז מה בעצם התהליך? אני עושה את זה הכי קצר, ניצה ביקשת שאני אזדרז. אז מה התהליך שאנחנו בעצם עושים? אז אני ממליץ על כמה וכמה שלבים, אחד זה לאתר מקורות מימון. לייצר כיתה, מרחב למידה, לקחת מרחב למידה ולהפוך אותו למרחב למידה שמאפשר אקטיבי ואינטראקטיבי, זה בין כמה עשרות אלפים ל-100 ומשהו אלף שקל, אפשר אבל גם כמה עשרות אלפים. מה שאני עשיתי, אני אגב לפני הקורונה, כבר אחרי שעשינו שלוש כיתות, התכוונתי לעשות שתי כיתות נוספות, אז הקורונה פרצה, היו שאלות גדולות לגבי נדלן וחשיבות, ואני השגתי תרומות. הכי טוב זה להשיג תרומות, זה הכי נוח, אתה לא צריך בתוך הארגון לבקש טובות מאף אחד, אם אפשר להשיג תרומות, זאת האופציה המועדפת, ועכשיו אנחנו בתהליך של שתי כיתות נוספות. הבעיה הכי גדולה זה להשתלט על נדלן בקמפוס, אנחנו, המין האנושי יש לו רגישות גדולה לטריטוריות, כפי שכולנו יודעים, גם בשכונה שלנו במזרח התיכון, אז להתחיל בקטן עם כמה כיתות בודדות ולאט לאט לגדול, היום יש לכיתות האלה ביקוש, ואז זה יוצר בעצם לחץ מלמטה, שבעצם רוצים ללמד בכיתות האלה, יש הרבה מרצים שאומרים, אני לא רוצה יותר להיות משובץ באודיטוריום, אני רוצה רק במרחב שיש פה לפחות שולחנות עגולים שמאפשרים לעבוד בקבוצות. להגדיר את המטרות זה אומר לעצב תרחישים פדגוגיים שאפשר לקיים בכיתות האלה. דיברתי על סימולציות, על דיונים, עבודה בקבוצות, עבודה בזוגות, למידת עמיתים, אז להגדיר כל מיני תרחישים כדי שמי שמעצב את זה יוכל להתאים את העיצוב. הוורסטילי הזה לכיתה, ובעצם המפתח פה זה ורסטיליות, כיתות ורסטיליות, כיתות שאפשר לשנות את הפריסה שלהם בכל שיעור מחדש. אנחנו, יש לנו בית ספר לעיצוב, אז הפכנו את זה לפרויקט של סטודנטים לעיצוב, הם עבדו עם עיריית ירושלים בשנתיים האחרונות, ועיצבו, כל צוות של סטודנטים עיצב לבית ספר אחר בירושלים, כיתה אחת שהיא כיתה עתידית מודרנית, וניצלנו את הידע שהם צברו בפרויקט הזה בירושלים, והם מעצבים לנו עכשיו את הכיתות. צריך לרכוש ציוד, גם טכנולוגי, וגם ריהוט וציוד אחר. כן, אני מסיים. ואז לתאם עם גורמי הבינוי והחזקה בקמפוס, לבנות את הכיתות, אוקיי, ואז הכי חשוב, להכשיר את המרצים הרלוונטיים, ויש לנו עכשיו סדרה של סדנאות שאנחנו מעבירים למרצה, לא לבוא לעמוד להרצאה פרונטלית, אלא לבוא להשתמש בשיטות למידה אחרות, ובעצם פה אנחנו מכניסים את הפדגוגיה, ואנחנו אומרים להם, הנה יש לכם כל מיני אפשרויות, דיברתי על סימולציות למידת עמיתים, וכולי לעבודה בזוגות, דיונים, דיבייטים, כל דבר כזה מצריך ידע והכשרה של המרצים, ובזה אנחנו הולכים לעסוק, ובזה דיברתי כמעט בלי לנשום, ניצה כי ביקשת, אז קלינאית התקשורת הייתה אומרת שהייתי צריך לעצור ולקחת אוויר בין המשפטים,
זהו, זה הרעיון, זה מה שאנחנו עושים. תודה רבה, איתמר, תודה להתחשבות, זה מרתק, זה תמיד משאיר טעם של עוד. ושוב, חזרתי ואמרתי... איתמר, לשחרר. כן, לשחרר, אהרון כבר מתנפל. אהרון, בבקשה, במה שלך. תודה רבה, תודה רבה. אוקיי, אני, סליחה, אוקיי, תודה רבה לכולם, ההרצאה שלי תעסוק במודלים לניהול הוראה, מניהול מסורתי לניהול רשתי ומבוקר, האתגרים דיברו עליהם קודם, אז בואו ננסה לראות איך ההתפתחות של השנים האחרונות בעצם מפתחת או משנה את המודלים של ניהול ההוראה של המוסדות האקדמיים. אני אתחיל בדוגמה מאוד פשוטה. אם אני מורה לפילאטיס, הלוואי, כן, אז יש לי חוג, כמה סטודנטים, כמה תלמידים, אני מנהל, המורה קובע הכל. אבל כבר שאני עובר למתנס שיש בו כמה חוגים, אני צריך כבר מערכת ניהול ותיאום, ואם אני, המתנס הזה גם רוצה להרוויח כסף, אז הוא גם רוצה כבר מערכת פידבק. אז בשנת 2013 הייתה ועדת להערכת איכות ההוראה של פרופסור בבד, ולאחר קיום הוועדה נרשמו שורה של המלצות למוסדות להשכלה גבוהה, הכשרה מקצועית, הערכת הוראה, טיפול במרצים, קבילות סטודנטים, סילבוסים וכו'. אם אנחנו מתרגמים את זה למערכת ניהול במוסדות, בעצם יש לנו שלוש רובריקות ניהוליות, מערכת בקרת הוראה, מערכת סילבוס, מערכת הדרכת מרצים, ושלושת הרובריקות האלה היו רובריקות נפרדות, הם לא דיברו אחד עם השני, ועדיין המוסד היה יכול להתנהל. עם השנים, 2018 הסדרה, 2020 תוכנית התמיכה התלת שנתית, בתוכנית התמיכה התלת שנתית כבר יש דרישות חדשות, יש מבנה ארגוני, תכנון תשתיות וכלים, תכנון תשתיות הון, אנושי, אפיון של למידה דיגיטלית, טכנולוגיות פדגוגיות, מערכות בקרה, איסוף נתונים, הנגשה, תוכניות בינלאומיות, מדדי הצלחה. אז האם השיטה של 2013 של קביעת תשומות מינימליות למוסדות הייתה מספיקה? וכמובן שהתשובה היא שזה לא. וכאן אנחנו רואים דגם חדש שמנסה להתמודד בעצם עם הכל קורה. אז לפני שאני נכנס, ואין לנו הרבה זמן להיכנס, מה שאנחנו רואים פה שפתאום מפת הרובריקות נהיית עשירה מאוד, מבלי להיכנס אליהן. מסך מלא, בבקשה. אני לא במסך מלא, סליחה. אוקיי. פתאום אנחנו רואים שמספר האייטמים שאנחנו צריכים לעסוק בהם ולשלוט בהם נהיה מאוד גדול, ומבלי להיכנס לזה אנחנו רואים כבר שהמערכות צריכות לדבר, כי אם הן לא מדברות, הן לא יכולות להשיג את מה שנדרש. אז אם אני מנסה לעשות סדר בדברים, אז אנחנו רואים שיש לנו פרק הטכנולוגיות, שהוא בין הטכנופדגוגיה לאגף המחשוב, פיתוח גדול של הוראה מקוונת, טולפנים והפיזור שלהם, הרובריקות המסורתיות של משובים, יועצות, הוראה וסילבוסים, וכישורים חיצוניים לבינלאומיות, נגישות ולימודי חוץ. כאשר אנחנו מנסים שגם היחידות ידברו והן יהיו מבוקרות, אז כמובן צריכים מערכת ניהול. אז כאמור, האתגר גורם לשינוי במערכת הניהולית, ובלי מערכת ניהולית שמתאימה לאתגר, אז למוסד גדול יהיה קשה להסתדר בתקופה הקרובה. אז זה מאוד בקצרה מה שהיה לי להגיד, ותודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. זה ככל טעימות של מה שקורה. אנחנו רואים איזה פעילות קורית במוסדות. מנשה, בבקשה, משפטי הסיכום שלך. טוב, צהריים טובים כבר, אני רוצה באמת לסכם בקצרה מה שהיה פה, אני חושב שהיה פה משהו מושב מדהים בעיניי. בואו נתחיל ככה, בהתחלה רבקה נתנה לנו תמונת על ודיברה על המעבר המהיר שעברו המוסדות, מה זה דורש מהמרצים ומה זה דורש מהסטודנטים,
ואז יוסי פיתח את זה למושג חדש, הרצף הדיכוטומי שבין אדווה לטלטלה, וכולנו, הוא אמר, יוסי בא ואמר שכולנו נמצאים איפשהו שם על הרצף הדיכוטומי, בין אם מרצים, בין אם מוסדות, ואז ליאת דיברה על תהליך העומק שעברו במוסדות באוניברסיטת תל אביב, ששם הגמו את היחידות, וגם הם נקטו במספר צעדים, היא פרטה רק חלק מהם, אני קלטתי את הנושא של, תומכים דיגיטליים בכל פקולטה, ועוד מספר דגומים, ושם בעצם יוסי, בעצם בא ואמר, אני מחוזר ליוסי, הוא בא ואמר, חבר'ה, כשאתם מסתכלים על מפת ההכשרות שאתם נותנים למרצים שלכם, תחשבו טוב טוב, איפה אתם נמצאים על הרצף הדיכוטומי, ואיזה קורסים נדרשים ומה הסדר שלהם, כי אתם יכולים לתת להם, וזו הייתה דוגמה שהוא נתן, ובעיניי הייתה מקסימה, אתם יכולים לתת להם סדנה על כלי טכנולוגי, אבל אם הוא לא ברצף בנקודה המתאימה, זה סתם הפך להיות טכנולוגיה ולא פדגוגיה, מה שכל הזמן ניצה מדברת וצועקת. ואהרון בסופו של דבר, וזה בעיניי הדרמה הגדולה, דיבר בעצם על מערכת ניהול שצריך לדעת לנהל את האופרציה הזאת, ואני יכול להגיד לכם בחלקת אלוהים הקטנה שלי, אני מבין שמה שרובנו, אני חושב רובנו גדלנו באקדמיה, לא גדלנו בתפקידי ניהול מסודרים, ולא גדלנו, בוא נגיד בצבא, מלהיות ממקף, ממם, מפי, מגד, מחת, אלא הצנחנו לתוך התפקידים האלה, וצריכים להבין שאנחנו צריכים לגבש יכולות ניהול מאוד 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 כבדות, שבעיקר גם דורשות לנהל אופרציות כבדות של, של אג'יליות מאוד מאוד ברורה, אנחנו צריכים את זה לאורך כל הדרך, צריכים להיות גם זריזים וגם גמישים, וגם להיות אלה שיכולים להוליך תהליכי עומק רוחביים בתוך המוסדות, שזה דבר ממש ממש לא ברור איך עושים את זה, ואני חושב שבהקשר הזה יהיה נכון שהפורום באמת יבין שאנחנו בעצם המנהלים דה פקטו של המוסדות, אם גם הם לא קובעים מדיניות קבועה, אבל אנחנו צריכים להיות אלה שבעצם מנהלים את התהליכים הגדולים. אני אעצור. תודה רבה, אני מודה לכל המשתתפים, מתנצלת שהייתי קצרה, אבל בזמן כל כך קצר, עם כזאת פעילות, וכולם דיברו מה שנקרא מדם ליבה ומעשייה יומיומית, אז תודה רבה.